עוברים עכשיו למשכן הכנסת, שם נמצאות יערה זרד ושרה בק ביום דרמטי במיוחד. שלום, שלום. שלום, כן. מה העניינים? תשמעו, מה שהולך פה, בואו נבקש רגע מצלמנו להראות מה הולך מאחורינו. המון המון כלי תקשורת, בדרך כלל כולם דחוקים בפינה. אבל עכשיו די ברור. רק נזכיר איך היינו אתמול כאן. אתמול היה כאן ריק לחלוטין. נכון. אבל הנה, כן, אנחנו ביום מאוד מעניין. ההצבעה עברה, שלום לאלי ביטון רוזן שאיתנו כבר. שלום, שלום, צהריים טובים. בוא נתחיל לדבר על ההצבעה באמת. 61-54. כן, לא מפתיע אף אחד. אני חושב שתוצאות ההצבעה כבר פורסמו אתמול אצל לא מעט פרשנים פוליטיים שאמרו שזה מה שמסתמן שהולך לקרות. כל האנשים שבאמת אנחנו מדברים איתם ברגעים האחרונים, זה חברי כנסת, זה שרים, כולם אומרים אותו דבר. לא נפלנו מהרגליים. הסיכוי שבאמת החוק הזה יהפוך לחוק פיזור כנסת, שריר וקיים, ויעבור גם בוועדת הכנסת, גם בקריאה ראשונה, שנייה ושלישית. סיכוי קלוש עד לא קיים. ככל הנראה, אם באמת גם גנץ וגם נתניהו ירצו בחירות, זה יקרה ב-23 לדצמבר, שהכנסת תפזר אוטומטית. אפשר כבר טכנית שבוע הבא להתחיל עם התהליך הזה ביום שני או רביעי. קודם כל, גם בוועדת הכנסת יצטרכו לכנס ולהעביר את זה שם. צפוי כמובן שיהיה רוב לפיזור הכנסת. שאלה באמת אם רוצים. היתרון ברגע שהחוק לפיזור הכנסת יעבור, הוא שהתאריך לבחירות הוא גמיש. כן. ולא קשיח כמו מה שקורה אם הכנסת מתפזרת כשאין תקציב. אם היא תתפזר ב-23 לדצמבר, אנחנו ב-23 למרץ צריכים ללכת לקלפיות, וייתכן מאוד שאם בסופו של יום נתניהו וגנץ יחליטו ביניהם, כמו שראינו ממש לפני מספר דקות, את שני הרלשים שלהם פה משוחחים. אז תדעו מה ראינו פה בחוץ, לפני רגע מיד צילמת את זה. יש תאום שהוא באמת קורה 24/7, ויש גם בכירים שטוענים, לא מפלגת הליכוד וכחול לבן כמובן, כי הם לא רוצים לראות עצמם בבית בכנסת הבאה, שיש תאום גם בהצהרה של גנץ. אז רק תגיד מה היה פה לפני רגע. הייתה שיחה בין ראש הלשכה של נתניהו לבין ראש הלשכה של בני גנץ. יכול מאוד להיות שבסופו של דבר לשניהם יהיה טוב מבחינה פוליטית ומבחינה פרקטית. אגב, אני רק אגיד שכשעומדים פה שני הרלשים זה כדי שכולם יראו. עומדים להסתודד אל מול המצלמות. זה לא תאום חשאי, מה שנקרא. אם הם עומדים פה במרכז שכל התקשורת, אז זה די ברור. רק אסיים את המשפט כדי להסביר שבסופו של דבר, אם החוק לפיזור הכנסת יעבור, אז באמת יהיה אפשר לקבוע תאריך גמיש יותר. אולי דווקא אז מה, גנץ עשה טובה לנתניהו? אני לא בטוח שגנץ עשה טוב לנתניהו. שניהם רוצים להתחזק בסקרים. בואו לא נשכח שמפלגת הליכוד הייתה שווה יותר מ-30 מנדטים בשנה וחצי האחרונות, ובטח כחול לבן, כן, שנמצאת בבעיה קשה כרגע בסקרים. הם מרים לזה. גם הרשימה המשותפת זאת מפלגה שנמצאת בצלילה בסקרים, ובסופו של דבר יכול להיות שהם ירוויחו זמן אז בחיסונים. אז בואו נפרק את זה אחד-אחד. כן. בעצם מה כל אחד מרוויח ומפסיד? בואו נדבר על גנץ. מה הוא הרוויח מהמהלך הזה? לכאורה הרי הוא היה יכול לחכות, כן. והכנסת הייתה מתפזרת. גנץ בהחלט יכל לחכות. מה שהוא חושב שהוא מרוויח קודם כל באופן מיידי, זה התלכדות של חברי הסיעה שלו, שלחצו עליו מאוד לחוקק את החוק לפיזור הכנסת. כולם? כמעט כולם. גם עומר ינקלביץ', גם חילי טרופר. גבי אשכנזי ועומר ינקלביץ', שהם כביכול, האנשים שהם פחות בשמאל במפלגת כחול לבן, הם יכלו כמובן לחיות עם זה, אבל הסממנים השמאליים יותר, שזה אסף זמיר, רם שפע וכל אלה, ואיתן גינזבורג, לחצו עליו מאוד חזק לעשות את הדברים האלה, והם גם העבירו לו מסרים שבמידה, וכחול לבן לא תעשה את זה כסיעה. אז הוא קיבל תמיכה מהסיעה. וכמובן להרוויח את הבייס השמאלני שנמצא בכחול לבן, שמאוד מאוד מאוכזבים מההתנהלות שלו. הלל, אני לא מצליחה למצוא שיקול פוליטי הגיוני, כלומר, אנחנו דנים פה על שיקולים פוליטיים של גנץ. יש תחושה שגנץ הוא אדם מאוד לחיץ. הוא לא מצליח לנהל את הסיעה שלו, יש לו הרבה עימותים בתוך הסיעה, יש כל הזמן הדלפות, יש אפילו, הייתה הדלפה לא מזמן על כך שרוצים פריימריז במפלגה. אז אני קצת ככה, אני לא רואה פה שיקול פוליטי הגיוני חוץ מלתקוע טריז לנתניהו. אבל ולכאורה גם, כלומר אם הוא היה שואל אותי, והוא כמובן מתייעץ איתי מדי פעם, סתם, הייתי אומרת לו, אתה לא צריך על השם שלך את פירוק הכנסת, אחרי שכבר הלכת למהלך של אחדות בגלל הקורונה, בגלל זה וזה. ללכת בנקודה הזאת לפיזור הכנסת, תפיל את זה על נתניהו, תחכה שזה ייפול בגלל התקציב. לפי מה שאני מבין בכחול לבן, כרגע מסתכלים על איזשהו סקר עומק שאומר
שבמידה ויצליחו להביא את גבי, את אייזנקוט, סליחה, את גדי אייזנקוט, אל כחול לבן. באמת חסר להם איזה גנרל. זה יחזק את המפלגה, ודמות שנתפסת כרגע באופן רווח בקרב הציבור כשלילית יותר, זה אבי ניסנקורן. רגע, אני חייבת להבין משהו שאלתי אותך קודם. הסיפור של קריאה ראשונה, כי זה מאוד קריטי, מתי היא קריאה ראשונה ומתי הם ימשכו את הקריאה השנייה והשלישית. זה עכשיו בידיים של איתן גינזבורג. זה בידיים של איתן גינזבורג להביא את זה להצבעה בכנסת. אבל אל תשכחו שיושב ראש הכנסת בסופו של דבר זה יריב לוין, ויש לו שליטה די גדולה בסדר היום של הכנסת. אפשר טכנית ב-20 יום שנותרו להעביר את החוק לפיזור הכנסת, אבל בסופו של דבר צריך שכלל סיעות הבית ירצו בכך. אם הליכוד ירצה בסופו של דבר להגיע ל-23 בדצמבר ולפזר את זה באופן אוטומטי, אז כנראה שזה גם יקרה. טוב. אבל כנראה שטוב לליכוד יהיה מבחינה אלקטורלית לצייר תמונה שמי שפיזר את הכנסת, אוקיי, זה כחול לבן. אז זה מה שנתניהו מרוויח בעצם? כן, חד וחלק. בסופו של דבר אני רציתי באחדות, אני רציתי להמשיך עם הממשלה. כחול לבן אלה שהם פירקו אותה. ושהטוב מבינינו ינצח. מבחינת זמנים, מרץ זה לא תאריך טוב לנתניהו. אני חושב שמרץ זה לא תאריך טוב לנתניהו. ובכלל למדינת ישראל אולי אפילו, אני אגיד. בגלל שעדיין לא יהיו חיסונים לנגיף הקורונה, וספק יהיו גם ביוני. כלומר, הוא יהיה עדיין בתוך מלחמה, וזה לא אחרי שהוא הצליח להביא איזושהי בשורה בעניין הקורונה, בגלל זה? חד וחלק, אנחנו עכשיו מתחילים גל שלישי, מצערנו הרע. באמת אמרתי שאנחנו יושבים קרוב מדי. ויש חברי כנסת שישבו כאן ואמרו שלהערכתם גם גל רביעי. חברי כנסת רצינים שמעורים בפרטים. ואם אנחנו נלך לקלפיות במצב של סגר, אם אנחנו נלך לקלפיות במצב שיש מספר חליל הדו-ספרתי של נפטרים ואלפי נדבקים, כולם יפסידו מזה. כן. אתם אולי נשמע כמה מהאנשים שדיברו היום, ליצמן? לפיד. לפיד. הנה. אמרו לו שנתניהו שקרן, תקציב לא יוגש. אמרו לו שהוא מוכרח להיות זהיר, כי אין הסכם עם נחש. אך הוא לא למד שום לקח, ואין לו שכל גם להצטער. אני קורא לכנסת לקבל את הצעת החוק, להתפזר ולתת לאזרחי ישראל הזדמנות לבחור ממשלה שאכפת לה מהם באמת. חבר הכנסת ניר ברקת, רגע, לא שומעים אותנו? שומעים אותנו עכשיו? יופי, יופי, שלום, חזרנו. ניר ברקת מהליכוד מצטרף אלינו. שלום, חבר הכנסת ברקת. ערב טוב. תסכם לי ככה את מה שקורה פה היום, את האווירה, איך אתם מרגישים, איך אתה מרגיש בתוך הליכוד. האמת, די צפוי. שמענו את בני גנץ מכריז כבר אתמול, בימים האחרונים, שהולכים לפרק את החבילה. אבל המסר שלי למי שמפרק את החבילה, לך עד הסוף עם העקרונות שלך. תפרשו מהממשלה, תנו לראש הממשלה ולליכוד, לקואליציה, להוביל מהלכים. יש שינויים גדולים שצריך לעשות אותם. ובמערכת משותקת שכזאת, זה לא בשר ולא חלב. באמת? מה, אתה רוצה עכשיו לכמה חודשים להתחיל לשנות, לעשות שינויים במשרדים? תראי, הסיבה שמפרקים את החבילה, כי זה לא עובד. זה לא בסדר, עובד. בסדר, אני מניחה אבל שבכל, גם במצב כזה, יש שר רווחה, יש שר תרבות, יש אנשים שעובדים. אבל אנשים שהצביעו לפרק את הממשלה, אנחנו הצבענו לא לפרק את הכנסת ואת הממשלה. ומי שהצביע כן, שילך עם זה עד הסוף, שישב בצד ושייתן לראש הממשלה ולליכוד להוביל את התהליכים. זה יהיה על חשבון הציבור, לזמן כל כך קצר, להתחיל לעשות שינויים פרסונליים במשרד, זה נראה לי... זה לא משהו, קודם כל לא צריך להוציא הוצאה. זה נראה לי עונש פוליטי על חשבון הציבור. זה ממש לא הוצאה, זה בכלל לא הכיוון. הכיוון שאני מדבר עליו זה שאנחנו צריכים להוביל סדרה של שינויים עד הבחירות שיהיו. נו. אנחנו צריכים לשנות ולהוסיף עוד כלים לשלטון המקומי להתעסק עם עם האנשים בסיכון, להוריד את התחלואה אצל אנשים בסיכון. צריכים לשים עוד חבילה של סיוע לעסקים שמתמוטטים ולשמר מקומות עבודה. צריכים להניע בצורה יותר אגרסיבית את הסבת העובדים. ואת כל זה אתם לא יכולים לעשות עכשיו בגלל השותפות עם מה שנקרא אופוזיציה בתוך הקואליציה? תראי איך זה נראה. תראי איך זה נראה. הכנסת משותקת, הממשלה בעצמה, כולם אומרים שמאוד מאוד קשה לפעול בתוך מערכת מורכבת שכזאת. אז בסדר, נפרק את החבילה? אז בואו נפרק את החבילה. חבר הכנסת ברקת, אני אגיד לך מה מטריד אותי. אנחנו בעליית תחלואה. אם אנחנו נצטרך להוביל צעדים כלשהם, אם ראש הממשלה יצטרך להוביל צעדים כלשהם, ואם ייתכן סגר שלישי, שזה משהו שהוא הגיוני, תהיה לו בעיה אם אנחנו בתקופת בחירות,
להנחות לסגר, כי כל דבר שהוא יעשה, וזה באמת, אתה יודע, ברגע שאנחנו הולכים לפיזור, זה הדבר שהכי מטריד אותי. שראש הממשלה, כל דבר שהוא יעשה, יגידו לו, זה פוליטי, אנחנו לא מקשיבים לך. אני אגיד לה, קודם כל את צודקת, ואני חושש מאוד שאחת הסיבות שכחול לבן רוצים לפרק את הממשלה, זה בדיוק בגלל זה. להקשות על נתניהו, מה, להעמיד בסכנה על... את אזרחי מדינת ישראל? זה ממש להעמיד בסכנה. אני מסכים איתך, ולכן הצבענו נגד. אני חושב שזה לא נכון עכשיו. אני חושב שנכון זה לשנות כיוון מבחינת כחול לבן, ולהיכנס לשותפות, להפסיק עם השיתוק הזה שנמצא בתוך הממשלה ובתוך הכנסת, ולשנס מותניים, אבל השותפות הזאת לא עובדת, ואם רוצים, והם החליטו לפרק את החבילה, בואו נפרק אותה עד הסוף. יש יותר אבל... מדי דברים שצריך לעשות שלא נעשים, וזה חמור מאוד. גנץ, רגע לפני ההצבעה על, על פיזור הכנסת, אומר, אם נתניהו יעביר תקציב, הכל יסתדר. נו באמת, חברים, את קודם כל יש תקציב. אני רוצה להזכיר לחברים, מסגרות תקציב יש במדינת ישראל. והמשרדים עומדים, אמנם זה לא אופטימלי, אנחנו בתקופת קורונה, אבל החבילות התוספתיות של התקציב, חמש פעמים הבאנו לכנסת וקיבלנו תוספת, ומקיר לקיר כולם אבל הסכימו. אבל אתה רואה, גם במגזר רגע, השלישי רק שקורסים בגלל שאין תקציבים אז ואין מי לעבוד. אין בעיה לייצר חבילה נוספת, להביא אותה לכנסת, ובנועל מאוד מאוד מהיר מתקנים תוך כדי טוב, נגינה את ה... טוב, אני נניח לזה, אבל מה אתה אומר על מה שגנץ אומר? אני אומר שזה תירוץ קלוש מאוד לפרק את החבילה, שכן כרגע יש מסגרות תקציב, והעבודה על תקציב מסודר, שמדבר גם על הכנסות וגם הוצאות, כי עכשיו, מה שהיה לנו בקורונה, זה רק הוספות של הוצאות, או השקעות לטובת העניין, להתמודד עם הקורונה. לא, ואני שואלת, זה הגיוני? זה כאילו איזושהי קריאה בוא ננסה בכל זאת, או שהוא סתם עושה את זה בשביל התקשורת? למה הוא אומר כזה דבר? תראי, הפוליטיקה מאחרי הקלעים, כן יש... זה מה שמעניין אותנו. אני יודע שזה מה שמאוד מעניין, אולי זה מעניין את העיתונאים, אבל האמיני לי, את הציבור זה פחות מעניין. הציבור לא מתעניין בכנסת באופן כללי, נקעה נפשו. ממש לא מעניין אותם. הם רוצים לדעת מתי יבואו חבילות הסיוע, מתי יפעילו את השלטון המקומי, להקטין את התחלואה. שאפשר לפתוח את המשק יותר מהר. איך אפשר? אבל חבר'ה, אתם לא תוכלו להעביר כלום. אתם לא תוכלו להעביר כלום. אני רוצה להזכיר לך שבתקופת הממשלה, ממשלת המעבר, העבירו הרבה יותר דברים. ולמען האמת, כשמביאים חבילת סיוע, אני ראיתי, אני נמצא בוועדת הכספים בכנסת, כשמביאים חבילת סיוע טובה לעסקים, שאנחנו צריכים להביא עוד אחת שכזו, ולקבל את ההחלטות הנכונות, מקיר לקיר בסוף מקבלים תמיכה מהכנסת. תגיד, העניין סגור? זה נראה לי ככה, אני מתרשם שהמוטיבציה של כחול לבן זה לפרק את החבילה מהר, בין סוג של חשיבה כזה שאומר שככל שהזמן יעבור אז הליכוד יתחזק, כי אנחנו נביא פתרונות והדברים יסתדרו, אז אולי כדאי דווקא בתקופה שהיום הממשלה חלשה, אולי דווקא עכשיו שווה ללכת בפירות. תגיד, פוליטית הם צודקים? פוליטית, השאלה מה הם רוצים להשיג. אם הם רוצים לסייע לתושבי המדינה, הם טועים בענק. אבל אם הם רוצים להרוויח על חשבון הציבור, על חשבון אנשים אחרים, זה חשיבה פוליטית די עקומה. תראי, אני תלמיד של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. למדתי ממנו. קודם כל, מדינה. אחרי זה תנועה. ואחרי זה, האישי. אם פועלים בסדר הזה, הכל מסתדר. פה נראה לי שהתבלבלו להם היוצרות, ולכן לא הסתדר להם. חבר הכנסת ברקת, הייתה לך ביקורת על התנהלות שר האוצר, שמענו אותה לפני כמה חודשים, מה אתה חושב היום על ההתנהלות? אני ברשותך רוצה לדבר מה עדיין חסר. אוקיי. חסר לנו, קודם כל, חבילת סיוע נוספת מותאמת לעסקים שעדיין עומדים לפשוט רגל, ואפשר להציל אותם. מדובר על עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי מקומות עבודה, שאם העסקים הקטנים האלה יפשטו עסקים קטנים, עסקי רחוב, אנשים ש... בני אירועים. אלה שהסיוע שהם קיבלו לא הביאו אותם לשום מקום, לקחו הלוואות מהבנקים, הלוואות צריך להחזיר, וזה נגרר ונמשך. זה צריך להיות סיוע ישיר לחשבונות הבנקים של העסקים, כמו מע"מ שלילי. כמו מס הכנסה שלילי. מע"מ שלילי, לעזור להם לצוף את התקופה שיהיה להם לחזור. שתיים, כל נושא הסבת עובדים. מחדל מה שקורה בנושא של הסבת עובדים. צריך להעביר את האחריות לעסקים, לתת להם לעשות הכשרות מפעליות, הכשרות ענפיות. לא הממשלה צריכה לעשות את זה, בוודאי לא מנהלת במשרד האוצר. זה לא התחום של האוצר, זה טעות מיסודה. צריך לשחרר יותר למגזר העסקי. הנושא הנוסף, דיברתי על חבילת סיוע. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו... בנושא של היציאה מהקורונה, אני הצגתי מודל שמדבר
במקום לעשות דיפרנציאציה, הבחנה לפי ערים ותחלואה בערים, כן. ללכת לאוכלוסייה בסיכון. 15% מהאוכלוסייה, להעמיק את השמירה עליה, לסייע עליה, ואז אפשר לפתוח יותר את הטובת העניין. מקשיבים לך באוצר, בממשלה? כן, חד משמעית. היום שוחחתי על העניין הזה גם עם השר יולי אדלשטיין. הוא מבין שצריך להוסיף עוד ניסיונות ועוד פתרונות להתמודד עם הנגיף עד החיסון. בהחלט זה מעניין אותו, את המודל הזה הצגתי, הוא לא שנוי במחלוקת. רק אני רוצה לראות אותו מיושם יותר מהר. אבל אולי שר האוצר לא בדיוק ירצה לפרגן לך לאיזושהי תוכנית שדווקא אתה מביא. זה, תקשיבי, אני, אם הייתי מחפש פרגונים, הייתי נשאר עוד קדנציה שלישית בירושלים, וזוכה לכל הסרטים האדומים שהיום גוזרים בעיר. זה לא מעניין אותי. לא, לפרגן הכוונה שהוא יאמץ תוכנית שאתה לוקח, שאתה מביא. אז כאן, אני למדתי כיזם ואיש עסקים וכראש העיר ירושלים. ככל שאתה מאמץ רעיונות טובים, גם לא שלך, כולם מרוויחים. קודם כל, המדינה. תגיד, מה ראש הממשלה הולך להציר היום? בוודאי השר שהוא, הצלחה שלו זה הצלחה שלנו. וזה מייצר אווירה יותר טובה. חבר הכנסת ברקת, מה ראש הממשלה הולך להציר היום? בפרסום ראשון. אני לא יודע להגיד, אני כמובן צריך לשאול אותו, אבל לא יפתיע אותי שהוא ידבר על כך שזה טעות בעת הזאת ללכת לפרק את המערכת. אבל נדמה לי שהישיבה של הליכוד שתוכננה לשמונה בוטלה. אתה יודע למה? מה קרה? לא, יכול להיות שראש הממשלה, לא יודע, צריך לשאול את ראש הממשלה. מבחינתי זה לא משנה, כי בשורה התחתונה, בסוף בסוף צריך לשאול מה טובת המדינה, וזה לשנות את הצורה שבה הממשלה עובדת, להניע את הכנסת ולהתמקד באתגרי הקורונה. פריימריז בליכוד, כן או לא? אני מאמין שכן, מהסיבה הבאה. מה זה פריימריז? זה 130 אלף בוחרי ליכוד. די, עייפתם אותם, מסכנים. שמשלמים דמי חבר, ומצפים ומקווים להשפיע. זה בדיוק היופי של התנועה שלנו. את הזכות הזאת צריך לתת למתפקדי ליכוד. הם בסוף גם האנשים שעוזרים לנו לשכנע אנשים אחרים לבחור בליכוד, והם פעילים מאוד בבחירות עצמם. דבר כזה מניע את הקהל שלנו, מעודד אותו. ראינו, בכל פעם, לפני בחירות שיש פריימריז, זה מייצר דינמיקה בריאה. מאיר את השטח. ואנחנו התנועה הדמוקרטית היחידה שיש היום בכנסת. אתה חושב שימינה והליכוד יכולים לגשר על הפערים? אני משוכנע שכן. האידיאולוגיה שם. אני חושב, תראי, ברמה האישית, לא הסתדר לי להצטרף לממשלה הזאת, ואני חבר כנסת מן השורה. אז מה קרה? איך אתה מרגיש עם זה? אני מרגיש שאני שחקן קבוצתי, במחנה הלאומי, בתוך תנועת הליכוד, ואני שחקן קבוצתי. עכשיו, לא הסתדר להם המינויים, אני ויתרתי על תפקיד זוטר בממשלה הזאת, ונשארתי נאמן ושחקן. אני חושב שבנט ושותפים בימינה צריכים להתנהג באופן דומה. במובן הבא, לא הסתדר, יכלתם להסתדר, אבל... הם טוענים שלא, אגב, הם טוענים שלא לא הוצא להם ולא היה שום מסע ומתן רציני. זה לא מה שאני יודע, ולחליפין... לא, זה שהם טוענים, הוצא להם, שר חינוך הוצא, באופן לא מספיק... לא הסתדרו במסע ומתן. אני מביאה את טענותיהם. לגיטימי, החלטתם שאתם רוצים לשבת באופוזיציה? לגיטימי. אבל כשאנחנו מניעים את הגלגל מחדש, וצריכים לדבר מה האינטרס של המחנה הלאומי, חד משמעית זה שותפות. ככה אני רואה את הדברים, ואני מקווה... יכול להיות שהם מעדיפים ללכת עם אחרים. אני מקווה שלא, כי המחנה המשותף של המחנה הלאומי נמצא בין הליכוד, שהוא התנועה הגדולה והממלכתית במחנה הלאומי, זה חיבור מאוד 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 טבעי. לנסות לעקוף את הליכוד, ללכת למרכז או לאנשי השמאל, נראה לי טעות ביסודה. גם בנט וגם שקד מדברים על כך שהוא רוצה להיות ראש ממשלה. כנראה, בגלל זה זה לא הולך. שוויה שוויה, סבלנות, חברים. מה אתה רוצה להגיד לו? אתה אומר, אתם לא תמליצו עליהם. אני רוצה להגיד לו שישים את טובת המדינה לפני טובתו האישית, ומדינה, מחנה לאומי, אחרי זה התנועה שלו, ואחרי זה הוא אישית. כן. וגם אני רוצה, הזמן. זה לא הזמן. עכשיו כל אחד, זה לגיטימי, רוצה לרוץ על הכיפק, אבל בואו שייכנס לפרספקטיבה, ואני מניח ומעריך שאם וכאשר יהיו בחירות, הדברים ייפלו למקומם, ואנחנו צריכים להרים את המחנה הלאומי, ולהניע מהר מהר תהליכים, העם מחכה לזה. יש דרך להחליף את הממשלה בלי בחירות? יש איזושהי קונסטלציה כזאת? בנט צריך לרצות להצטרף לקואליציה.
ועוד כמה אנשים צריכים להצטרף לקואליציה. אני לא מעריך שיש תרחיש אחר, ולמען האמת גם את זה אני לא רואה כרגע, ולכן על פניו זה נראה שאנחנו עוברים לבחירות. שאלה לסיום, פרקליט המדינה יאושר בממשלה? לא יודע, בתקופת מעבר שכזאת, אני מעריך שלא נכון לעשות מינויים. היועץ המשפטי ייתן לכם תקדימית, יגיד לכם יש החרגה, אפשר לאשר. הוא ייתן לכם גיבוי ככה. לא, הוא יקבע. ועל פניו, כפי שנראה לי, התשובה היא לא. אנחנו נחכה לממשלה יציבה, ואולי אפילו לעשות, אם כבר, אז רפורמה יותר עמוקה במערכת המשפטית, לעשות הפרדה בין היועץ המשפטי לממשלה לבין הפרקליטות מקף תובע כללי. שכן צריך להישאר באוריינטציה שיפוטית, אבל להפוך את היועץ המשפטי לממשלה ליועץ משפטי שהוא משרת אמון של ראש הממשלה. בין שאר הרפורמה צריך לעשות, אני דווקא בעד לשלב את המהלך המערכתי הזה בבחירת... בלי קשר לראש ממשלה או ליכוד וזה, אם זה יהיה פה באמת מדינת ישראל, זה תהיה המהפכה של המהפכה, המהפכה שאחרי המהפכה. אז מניסיוני בירושלים, אני כשנכנסתי והייתי ראש עיר בירושלים, היה לי יועץ משפטי לעומתי. נכון. וכשהחלפנו אותו בסוף, עם יועץ משפטי שחושב לא מעונה השמאלית, אלא מעונה ימנית של המוח, פתאום הכל הסתדר. רוצה לומר שהיועצים המשפטיים מערבבים בחשיבה השיפוטית שלהם את תפיסתם האידיאולוגית. כולנו כל בני אדם. ולכן יועץ משפטי חייב להיות משרת אמון של ראש הממשלה, של השרים, של ראשי הערים. יועץ משפטי, גזבר ומנכ״ל. שלוש משרות אמון, אני רוצה את זה להעביר, ואחרי זה... אחרי שנעשה תיקון שכזה, אחרי זה בוא נבחר את פרקליט המדינה. ואחר כך יבוא המשיח. ניר ברקת, תודה רבה. ערב טוב. תודה, חבר הכנסת ברקת. מה אנחנו עכשיו? פרסומות. פרסומות. יאללה. חזרנו. שרה, איך התחושה אחרי הרעיון עם ברקת, התחושה שבחירות? כן, א', בחירות, כלומר, כן. כל מה שאנחנו מדברים על אולי יצליחו לעשות משהו לפני בין כחול לבן לליכוד, אולי יצליחו לעשות משהו עם ימינה, כל הדברים האלה נראים שזה כבר בעצם כדור השלג התחיל להתגלגל וזה הוא לא ייעצר. מעניין את העמדה של ניר ברקת שאומרת, בתוך הליכוד אני משחק קבוצתי, אני מחכה, כן. יגיע תורי, כן. בלי נקמנות, אני מעריכה כן. את זה דווקא. טוב, אנחנו נראה עכשיו ראיון עם ליצמן, שערך הלל ביטון רוזן לפני זמן קצר, אומר שם דברים מעניינים, הוא כמובן מביע תמיכה בראש הממשלה, לא ילך עם אחרים. נראה את הקטע, את הראיון הזה, ומיד לאחר מכן גם חברת הכנסת אסנת מרק, ננסה להבין ממנה עוד על ההתרחשויות בתוך הליכוד ובכלל בממשלה הזאת. בואו נראה את הדברים. צהריים טובים לשר יעקב ליצמן, מה שלומך? מצוין, ברוך השם. למיקרופון בבקשה, כבוד השר. מצוין, ברוך השם. אז אנחנו נמצאים באמת באיזושהי דרמה פוליטית, או שאנחנו בתקופה פחות דרמטית? אני חושב שבמדינתנו זה שום דרמה לא, כי אנחנו רגילים כבר כמה שנים שכל ארבע חודשים יש בחירות, אז מה הדרמה? אז אתה אומר, אין חשש למעשה. לתחושתך אנחנו לקראת בחירות, או בסופו של דבר גנץ ונתניהו? נראה לי שכן. זאת אומרת, אתה, לפי הערכות שלך, הוא כן הלך לבחירות. אם כן, מי אשם בהליכה לבחירות? תראה, אני לא יודע מי אשם. אני יודע דבר אחד, לא היה דקה אחת איזה דבק בין שתי המפלגות. מבחינתכם, מי הגורם לכך שישראל תלך לבחירות? אני יודע שמספר חברי כנסת מהעשייה שלך התבטאו בכך שגנץ הפר הבטחות עבור הציבור החרדי שאתם מייצגים. לנו יש הסכם קואליציוני ביחד עם גנץ, ביחד עם נתניהו, שהוא צריך להביא את החוק הגיוס. הוא לא הביא את זה, זה לפני התקציב, זה לפני כל הסיפורים האלו, זה כבר לפני חצי שנה. לפני שהתחיל כל הבלגן, הוא פשוט לא מביא את זה. איזה לקחים אתם הפקתם מהשותפות הקואליציונית הזאת לקראת בחירות הבאות? יש מפלגות שלא תהיו מוכנים לשבת איתם? אנחנו לא, בדרך כלל לא, חוץ מה עם לפיד, שאנחנו לא רוצים לשבת איתו. כללית אין לנו בעיה, אבל מה? אנחנו בתוך הבלוק של נתניהו, אנחנו נמצאים בתוכו. ואנחנו נלך איתו. מבחינתכם הוא המועמד היחיד להקמת ממשלה גם בכנסת הבאה? כן.
שאלה שכן חשוב לי לשאול אתכם, יש אמירות מכל מיני יושבי ראש מפלגות כאלה ואחרים, גם מסביבת מפלגת ימינה, שטוענים שבסופו של דבר אפשר להביא את החרדים לממשלה גם בלי נתניהו, אם ניתן להם את מבוקשם. אתם תהיו מוכנים לשבת נניח בקואליציה ביחד עם ליברמן ולפיד, שיוביל אותה נגיד אדם כמו בנט? אני לא יושב, אני בבלוק עם נתניהו וזה חד משמעי. אני לא מוכן לשבת עם לפיד, תשכחו מזה. את הדברים אחרים, מי שבתוך או לא בתוך, נתניהו, הוא יחליט מה שרוצה, איתנו ביחד. לנושא אחר, קורונה. אתה היית שר בריאות, יש הטוענים, בהצלחה יתרה העברת את הגל הראשון. כרגע מדינת ישראל אחרי גל שני קשה, שגבה הרבה מאוד נפטרים מהעם היהודי, וגם לא מהעם היהודי כמובן בעולם. וככל הנראה אנחנו עכשיו מתחילים גל שלישי, לפחות כך אומרת ראש שירותי מערך הציבור. מה בהתנהלות אפשר לשפר? אני שמעתי הכחשה שאין. כן, יש כמובן את המכחישים לא עלינו, אבל... גם משרד הבריאות, אז מה? אתה בתור אדם שהיה שר הבריאות, מה כרגע אפשר לעשות טוב יותר בכדי להתמודד עם הקורונה, מה שאתם עשיתם בגל הראשון, אתה ומנכ״ל המשרד, בר סימנטוב? זה ברור שמשרד הבריאות לא... לא אתנהג כפי שאני ציפיתי שצריך להתנהג. אני היום לא בקבינט הקורונה, אני לא שם. ולכן קשה לי... אתה תרצה לחזור לשם? לא, אבל קשה להתייחס לדברים, מה שקרה. אני יודע דבר אחד, אני הראשון שסגרתי את הטיסות, לא נתתי להם להיכנס לארץ. זה טעות שפתחו את הטיסות? מתברר שבהמשך כן. אני זה שעזבתי תפקידי, היה 15 מקרים ביום. בלבד? בלבד. איפה הטעות? מה כרגע במשרד הבריאות לא מתנהל נכון? לא יודע, אני לא שמע. ואם עכשיו נניח, היית שר בריאות רק ליום אחד, איזה החלטה היית ישר משנה בכדי להתמודד טוב יותר עם הקורונה? אני לא אגיד את זה, כי אני לא מכיר את הנתונים. ובהיעדר נתונים, אז קשה להתייחס. לסיכום משפט אחרון, בחירות כן או לא, ואם כן מתי? בשבוע הקרוב, בסוף דצמבר, או במרץ? לא. להערכתך, אתה הרבה זמן בזירה הפוליטית. בחירות צריך להיות 3 חודשים. לא, לא, אני מדבר על פיזור הכנסת באופן רשמי. פיזור זה יהיה מהר מאוד, לדעתי. דעתך לפני ה-23 לדצמבר? אז. סביב התקציב. שר השיכון, יעקב ליצמן, תודה רבה ששוחחת איתנו. יום טוב. יום טוב. טוב, הכותרת של ליצמן, נתניהו המועמד היחיד שלו. זה הכותרת של ליצמן. מבחינת נתניהו זה חשוב. כן. אגב, גם דרי אמר אתמול דברים מעניינים, אולי נדבר על זה אחר כך, השר דרי. שלום חברת הכנסת אסנת מארק. אסנת מארק, שלום. ברכה. מה נשמע? מצוין, אני שמחה. מה דעתך על אנשי כחול לבן? קודם כל, אני חושבת שאנשי כחול לבן, אם הם היו כאלה אמיצים, היום כולם היו צריכים להתפטר מהממשלה. שיתפטרו. למה הם נשארים בפנים? אבל הם אוהבים להיות, להרגיש בלי ולהיות עם, אין דבר כזה. אתם רוצים, אמרתי, אני גם, כשקראו את השם של בני גנץ, אמרתי לו, בני, תחזיר את הרכבים. תעשה משהו, תראה... אבל חברת כנסת מרק, במושכלה... תראה משהו שאתה באמת מאמין בו. במושכלה פוליטית הם נשארים בתפקידים, כי הם רוצים בתקופה הזאת לקבל יותר מנדטים, הם מבינים את זה. ניסן קורן יעשה לכם כל יומיים. לא יעשה לנו לא קרקר ולא שום דבר. את יודעת מה הוא יעשה? כשאנחנו נכנסים עכשיו לפיזור הכנסת, ואם הכנסת באמת תתפזר, מה שאני חושבת שלא בטוח שזה יקרה, אני חושבת שעדיין בני גנץ אתמול, עם כל הנאום הקרבי שלו ועם כל ההצגה שהוא עשה מהפרונטר, אז אני חושבת שהוא השאיר עוד פתח, ואני יודעת שגם דיברו בשבועות האחרונים. מה, אז מה קורה מאחורי הקלעים? ראינו פה קודם את ראש הלשכה של ראש הממשלה וראשת הלשכה של גנץ מדברים פה. מה האופציות? יכול להיות שיש דיבורים מאחורי הקלעים, שאני לא יודעת, אני לא מעודכנת בהכל, אבל אני חושבת שבני גנץ גם מבין שהוא עשה את השואו שלו בשביל אבי ניסן קורן. בסוף בני גנץ ידוע שכחול לבן מפוצלת לשתיים. אנחנו מדברים עם החברי כנסת, שנכנסו גם בחוק הנורווגי ולא מתים לצאת החוצה. וזהו, ואני חושבת שבסוף בסוף בני גנץ, אם הוא יהיה באמת באמת נאמן לעצמו,
הוא לא יפזר את הכנסת. תגידי, אבל אתמול, מעבר לזה, אתמול הוא אמר, נתניהו הוליך, לא הוליך אותנו שולל, הוליך את אזרחי המדינה שולל. בטוויטר כחול לבן כותבים, נתניהו, השקרים של נתניהו. נתניהו לא הוליך שולל את אף אחד. אבל השותף שלכם קורא לראש הממשלה שקרן, אני לא רואה דרך אחרת לתאר את זה. תביני רק דבר אחד, כן. שבסוף ההסכם הקואליציוני הזה, אם כחול לבן הייתה מתנהגת בצורה באמת כמו שאנחנו מתנהגים, באחריות מאוד גדולה, ומקיימים באמת את כל ההסכם. חוץ מהתקציב. אנחנו לא... יופי, מה אמרת? חוץ מהתקציב. חוץ מזה, אנחנו... זה דבר משמעותי. חוץ מזה, אנחנו לא מקימים ועדות איתור. יש לו השלכות פוליטיות. אנחנו, חוץ מזה, אנחנו לא מקימים לו ועדות איתור, אנחנו לא נעדרים מההצבעות, אנחנו לא הולכים על כל מיני דברים ורושמים לנו אס-אמסים, תסתדרו לבד, שהליכוד יסתדר לבד. מספיק עם זה, מספיק. אתה רוצה להיות שותף אמיתי, או שאתה רוצה לקיים מכל ההסכם הזה עכשיו... רק סעיף רגע, אחד של כן הייתה הפרה בעניין התקציב? כן הייתה הפרה של ההסכם? אני לא חושבת שההפרה בעניין התקציב, כשנחתם ההסכם הזה, צריך להבין שמדינת ישראל הייתה במצב מסוים, ולא הבנו גם את גודל, כמה זמן המגפה הזאת פה תשתולל, כולל העניין הכלכלי. ולכן אני חושבת שהיום אנחנו מבינים שהצרכים הכלכליים של מדינת ישראל השתנו, וגם בואי, על מה המאומה הגדולה? על זה שהוא אומר לו בעוד חודש, עוד חודשיים, מה קרה? מה, מדינת ישראל תתמוטט? אני רוצה להגיד לך משהו. הולכות להיות בחירות, המצב הפוליטי במדינת ישראל לא הולך להשתנות יותר מדי. אנשים הצביעו שלוש פעמים, הם יצביעו אותו דבר גם בפעם הרביעית. כלומר, אנחנו נהיה עוד מעט שוב באותו מצב. עכשיו, נתניהו יצטרך, אם הוא באמת שומר על כוחו כמפלגה הגדולה ביותר, הוא יצטרך לעבוד או עם כחול לבן יש עתיד, או עם ימינה. עכשיו, אם שניהם הוא לא הצליח בסוף, אנחנו נראה שוב ושוב בבחירות ככה. אני לא חושבת ש... תראי, בנימין נתניהו, נכון, אני מקווה שבסוף אנחנו נשאר המפלגה הגדולה, וזה מה שזה נראה גם על פי הסקרים. אוקיי, אז בסוף או שתהיה ממשלת אחדות, או עם ימינה, אבל למה לא לעשות את זה עכשיו, אם ככה? קודם כל, ימינה היו מוזמנים לתוך הממשלה הזאת, והם לא רצו. היום ימינה, היום ימינה, אבל אני אומרת, למה בסופו של דבר, משהו צריך להשתנות, להתקדם, אחרת אנחנו נהיה פה בבחירות חמישיות ושישיות. בסוף כל המפה הפוליטית תלויה באנשים שהלכו להצביע, ונראה איך מפת המנדטים תסתדר, ולפי זה נקים ממשלה. בסוף יכול להיות שאולי בנט יקבל שבעה מנדטים, ואז נבין שכל החניון הגדול הזה של המנדטים שיש לו מתפזר בין כולם, והליכוד לא באמת יישאר עם 30-32, ואולי הוא יהיה גם 35-36, ויכול להיות שגם העם יבין שהפעם צריכה להיות הכרעה אמיתית, וילכו ויצביעו לליכוד. טוב, לא ענית לי, אבל בסדר. אז רגע, אתם חוששים מההתחזקות של ימינה? בכלל עוד, אני בכלל לא מוטרדת מימינה. אני לא מוטרדת בפעם הראשונה. זה האלקטורט שלכם. אני לא חוששת מימינה פעם אחת בגלל שככל שאנחנו נתקדם לכיוון של בחירות, ויהיה מועד לבחירות, והגושים יתחילו להסתדר, אז אני בטוחה שגם מי שרוצה להצביע ימינה ירצה לקבל תשובות ברורות. בנט, עם מי אתה הולך לשבת בקואליציה? אם אתה לא תהיה, אתה אומר שאתה תיבחר להיות ראש ממשלה, אם לא תיבחר, הרי העם היהודי אוהב לקבל תשובות. ותגיד לנו, עם מי אתה הולך לשבת, עם יאיר לפיד, או עם אלה שהיום היו שותפים שלך בהצבעה? היום המשותפת הייתה השותפה של בנט. הם טוענים אותו דבר עליכם. אז עזבי, אנחנו לא הצבענו אף פעם עם המשותפת. מה, לפיזור? הצבעתם כמה פעמים, לפחות עכשיו היה את הסיפור עם אבס. אבל מה הצבענו עם אבס? על מה? לפני כמה זמן זה היה? חודש? לא הצבענו עם אבס אף פעם, אני אומרת לך, המשותף היום... הוא נמנע בשבילכם. לא נמנע בשבילנו, ימינה היום, אנחנו יודעים איזה פעולות הם עשו מאחורי הקלעים, כשהם ישבו עם ימינה והמשותפת ישבו ביחד כדי לתכנן את המהלך של היום. אז מה יותר שפל ובזוי מזה? ימינה והמשותפת ישבו ביחד? רגע, בנט האידיאולוג וסמוטריץ' האידיאולוג? להגיד, תבינו, להגיד, יערה, כשאני שומעת את חבר הכנסת מהמשותפת, אני לא זוכרת את השם שלו. מנסור, טיבי. לא טיבי. איימן. איימן עודה. איימן עודה עומד על הבמה. אנחנו, הערבים, אנחנו נקבע לכם, בגללנו, הנה אנחנו מפזרים את הכנסת.
תגיד, בנט, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אבל מה שאמרת עכשיו זה בידיעה? מה? העובדה שהם תכננו מהלכים ביחד זה בידיעה? ברור שהיה פה תכנון של הדברים. הרי אתמול כבר כולם ידעו שהמשותפת מצביעה עם ימינה, עם כחול לבן, ושיש להם 61. מה, בנט האידיאולוג, סמוטריץ' האידיאולוג, אופיר סופר האידיאולוג, משתפים פעולה עם משותפת? משתפים פעולה, אנחנו ראינו את זה היום הלכה למעשה. את ראית את זה היום אני אחרי הנאום המזעזע של איימן עודה בזה, אני לא הייתי מעיזה, גם אם זה היה עולה לי בכל ההון הפוליטי שלי, אני לא הייתי מעיזה להצביע יחד איתם. תגיד מה, השתגעתם? מה קרה? זהו, כל האידיאולוגיה, העיקר לא ביבי, בשביל להוריד את ביבי מהשלטון, מותר לשתף, לעשות שיתופי פעולה עם הערבים, מותר להגיד שאיימן עודה יגיד, בזכותנו, אנחנו היום הערבים, הצלחנו ל... יש גבול לכל, באמת לכל טרפת ושגעת. Okay. מה שראינו היום במליאה זה טרפת ושגעת של רק לא ביבי. שמענו היום את לפיד במליאה, בהצבעה, אומר, נתניהו שורף לנו את העתיד. בינתיים מי ששורף פה את... את יודעת מה? נתניהו שורף לנו את העתיד. נתניהו עשה פה 10 שנים שאף ראש ממשלה לא עשה. קידם אותנו בחוץ, בביטחון, בכלכלה. מדינת ישראל, אם לא הייתה נכנסת למשבר המטורף הזה עם כלכלה חזקה, תאמיני לי שאנחנו היינו פה בהתרסקות, אבל מי האזרחים במדינת ישראל התחילו להגיד תודה רבה לבנימין נתניהו, שנכנסנו למשבר הגדול הזה עם כלכלה כל כך חזקה. אחרת, באמת היינו מתרסקים פה. עכשיו, הסיפור הזה של יאיר לפיד, הדוגמן, בוא, תגיד, תספר לנו מה עשית בשביל עם ישראל. מה עשית? תספר לנו הצעת חוק אחת שעשית. היית שר אוצר כושל, המפלגות שלך כולם מתפוררות לך במאני טיים. מה עשית בשביל עם ישראל? מה עשית? כלום, שום דבר. חברת הכנסת נוצרת מרק, העניין סגור, נעול, אנחנו בדרך לבחירות, או שיכול להיות שזה גם סוג של איום? הכל יכול להיות. אני חושבת שהיום, אחרי מה שראינו פה במליאה, אני אגיד לך את האמת, אני יצאתי מהמליאה, הייתי מבסוטית. באמת? שמחה, כן. דווקא חברי כנסת בליכוד אומרים לי שדי מבואסים. ברור, אני לא יודעת אם שמעת, אבל אני כשנגמרה ההצבעה ויושב ראש הכנסת הכריז על התוצאות, אמרתי, ברוך שפטרנו מעונשם של אלו. מספיק! מפסיק, מה? כמה אפשר? כמה? אז למה, את יודעת, בכל זאת, מי שנתן לניסנקורן תיק המשפטים זה הליכוד, לא? נכון, אנחנו עדיין חשבנו ועדיין אנחנו חושבים שנכון למדינת ישראל לא ללכת לבחירות. אל תשכחי שמדינת ישראל ללכת היום לבחירות במצב של קורונה זה לא 4-5 מיליארד שקל, זה 7-8-9 מיליארד שקל, כי הבחירות יותר מורכבות. כי הבחירות יותר מורכבות, מספר האתרים יהיו יותר גדולים, זה לא פשוט. לא עדיף את ה-8-9 מיליארד שקל האלה לתת לאזרחים? מה קרה? הרי אז בנאום... אז למה בכל זאת כל כך שמחת? כי בסוף... כי באמת האזרחים, כי בסוף, אף אחד לא רוצה בחירות. כי בסוף אנחנו רוצים... אנחנו בשידור. כי בסוף אנחנו... בשידור, אדוני, בכיף. בסוף אנחנו רוצים... המעריצים, אין מה. בסוף אנחנו רוצים... בסוף אנחנו, הליכוד חושב באמת על האזרחים פה, וראש הממשלה חושב על האזרחים. אני חושבת שהאחריות שיש לראש הממשלה כלפי האזרחים פה במדינת ישראל, בני גנץ צריך לעשות עוד כמה... אוקיי. בשביל שזה יקרה. אגב, את בעד פריימריז בליכוד? אני לא יודעת, כרגע זה לא הסוגיה. בוא נראה, נתחיל, נתקדם, נראה אם זה... חברת הכנסת אסנת מרק, תודה רבה. תודה רבה, תודה. תודה. מה אנחנו? בבחירות נעימות. אני לא שומעת. פרסומות. אוקיי. חזרנו. שלום, שלום. הלל, חזרת אלינו. חזר, שלום. שמע, בוא נדבר על המפלגות הערביות, מה שקורה שם. קודם כל, ישבה פה חברת הכנסת מרק, האשימה את ימינה בשיתוף פעולה עם המפלגות הערביות, אבל קורים שם דברים יותר מעניינים עכשיו. קודם כל, לדעתי, הדרמה האמיתית הייתה יכולה להיות אם החוק לפיזור הכנסת לא היה עובר בקריאה טרומית. בזכות האצבעות של רם. ואם רם באמת, עם ההימנעות שלהם, היו מצליחים לגרום לכך שהוא לא יעבור,
אז היינו רואים את הרשימה המשותפת מתפרקת אבל כבר עכשיו שלושת ראשי המפלגות שמרכיבות את הרשימה המשותפת החליטו להדיח את מנסור עבאס מהתפקיד שלו כיושב ראש ועדה בגלל שהוא לא הצביע עם שלושתם. כן, אז באמת פרסום של שירית אביטן רק ניתן לה את הקרדיט. זה משהו שהוא באמת נראה שהולך לכיוון של פירוק. אני אתמול בשעת לילה יחסית מאוחרת דיברתי עם אחד מהגורמים במפלגת רם, שאמר, אנחנו לא מפחדים. בסופו של דבר, המפלגות החזקות שמרכיבות את הרשימה המשותפת זה רם ומפלגת חדש, שהן מפלגות שככל הנראה, אם יהיו... כמה חברים יש ברם בתוך הרשימה המשותפת? יש שלושה ברם, שמי שמוביל אותם זה מנסור עבאס, והוא באמת החליט... שלושה או ארבעה? אני מכיר שלושה, אבל... לדעתי זה ארבעה. אבל בסופו של דבר הוא החליט ללכת באיזשהו קו, שאני לא יודע אם זה מתוך איזשהו משחק פוליטי, יכול מאוד להיות שיש דווקא פנים ערבי? פנים ערבי. יכול שאני יכול גם להגיד שיש מצב שיש פה איזשהו ניצול ציני. של דווקא גורמי שמאל שרוצים להפוך את המשתפת. אני, משהו לא מסתדר לי פה, תשמע. מנסור עבאס אמר אצלנו כאן ברעיון יותר מפעם אחת, שאם עכשיו הכנסת מתפזרת, הוא נשאר מחוץ לכנסת. יש חוקה ברעם, הוא יכול להיות שלוש קדנציות, והוא לא יכול מעבר לזה להתמודד. אלא אם כן יש לנו את החוקה, הצבעה של 500 איש, זה כרגע לא ריאלי. והוא לא ירוץ ברשימה עצמאית, גם את זה הוא אמר לי. יכול להיות שאומר יושב ראש רעם, אני לא רוצה להתאבד פוליטית, למה שאני אצביע? יכול... כאילו, מה יותר הגיוני מזה? למה זה לא נאמר? לא, יכול להיות, שוב פעם אני אומר, יכול מאוד להיות שיש דווקא גורמי שמאל שרוצים להכשיר את הרשימה המשותפת, והם איפשהו אומרים לו, בוא תנסה באמת לשחק פה איזשהו משחק של קירוב לבבות. יש הרבה דברים שמתרחשים מאחורי הקלעים. אני רק יכול להגיד לך משהו שגם חברי הליכוד שישבו כאן חלקם היום אמרו, ואני שמח על כך, שהרשימה המשותפת וכל המפלגות שמרכיבות אותה, כל עוד הן לא יהיו מוכנות לגנות טרור על כל רבדיו, בכל חלקיו, כלפי יהודים בארץ ובעולם, הם לא שותפים לגיטימיים. יחד עם זאת, אני כן יכול להגיד לך שסגן השר פטין מולה שישב כאן, סגן שר במשרד ראש הממשלה, אמר שמבחינתו, אם הרשימה כמו רעם, העשייה, תרצה לקדם דברים למען הערבים, אבל תקבל על עצמה את קווי יסוד הממשלה, שזה משהו שהוא תרחיש כמעט בלתי אפשרי. אין לו בעיה לשתף איתם פעולה. זה אומר שהם הופכים להיות ציונים. כן. הם בחיים לא יעשו את זה. אז בסופו של דבר אנחנו רואים שהרבה מאוד פרות קדושות נשחטו פה בשנה וחצי האחרונות. אם בסופו של דבר אנשים כמו בוגי יעלון, שהוא אחד האנשים שהיה בליכוד הכי ניסה לתת תנופה להתיישבות ביהודה ושומרון, בסופו של דבר אומר, אין לי בעיה שהם יימנו מבחוץ. אז כבר אנחנו נמצאים היום בתקופה פוליטית, okay. ששום דבר לא יפתיע אותנו ולא יפיל אותנו. בוא נדבר על העניין הזה שכחול לבן משכה את החוק לחוק יסוד שוויון, ובעצם הולכת להגיש את זה בשבוע הבא. מה זה אומר? להבנתי, זה אומר שהם שוב פעם מנסים ללחוץ את נתניהו ונפלגת הליכוד לאיזושהי פינה, ולגרום להם איפשהו להגיד, הנה, אנחנו לא רק מתקפלים, כי חשוב באמת לזכור שכחול לבן כבר, מרוב הקיפולים, כבר אי אפשר לקפל יותר. גם אם זה בכניסה עם נתניהו, גם אם זה עם התמיכה עם המשותפת, גם אם זה עם הפשרה של האוזר, הם הפרו הרבה מאוד הבטחות לבוחרים שלהם, אז הם כרגע מנסים לצאת מאותה פינה ולראות, הנה, עכשיו אנחנו הצלחנו לקפל נתניהו, הצבענו בעד החוק לפיזור הכנסת, והנה גרמנו לו להתקפל. הסיכוי שזה יקרה הוא קטן מאוד, כי בסופו של דבר... רגע, אבל חוק השוויון בעצם הם לא הגישו אותו כי הם חשבו שהם לא ישיגו רוב. כן, את חוק השוויון יכול באמת להיות שזה... כי הם לא ישיגו רוב, גם יכול מאוד להיות שאחד מהיועצים האסטרטגיה אמר להם, תקשיבו, אם עכשיו הכנסת יתפזר ועל שמנו יהיה גם את השורה שאומרת שאנחנו פגענו בחוק הלאום, זה יהרוג אותנו בבייס הימני הרך. זה לא יחזק אותם דווקא? יחזק. לא, לא. שמאל. לא, בסופו של דבר... במפלגת כחול לבן, ההצלחה שלה הייתה שהם צריכו לנגוס קצת בימין הרך. מה שקוראים לו, מפלגות השמאל כבר כנראה
לא יתמכו בכחול לבן באותה עוצמה, הם כנראה ילכו ליאיר לפיד, מהסיבה הפשוטה, שהרבה מאוד אנשים שהצביעו לכחול לבן, הצביעו זה מתוך מחשבה שהם רק לא ביו. תגיד, אבל עכשיו כל המאבקים האלה, אנקלביץ', אסף זמיר, זה בסוף פוגע להם בבייס הימני, רואים שם מאבקים בתוך המפלגה, והאמת צריך לומר, גם אנשים בתוך כחול לבן אומרים שהייתה מתקפה נגד אנקלביץ' ו... מחקה את הציוץ שהיא כתבה נגד אסף זמיר. והיא תיקח חזרה כנגד אסף זמיר הבוקר. כן, וצריך להגיד... שוב, לא, היא בעצם הגיבה לו ואמרה, אני מזכירה שאנחנו מפלגת מרכז ולא מפלגת שמאל ועוד. צריך להגיד שיש ביקורת בתוך המפלגה על איך שגנץ התנהג לשרה ינקלביץ' בשבוע האחרון, בגלל שהיא טיפה לקחה ימינה, אגב, בגיבוי מלא שלו, כן? אבל, אתה יודע, מאבקים שם פנימיים, בוא נגיד ככה, מדינת תל אביב מול מי שמנסה טיפה לקחת ימינה. אני אפתיע אותך, אני כבן אדם שהדמוקרטיה חשובה לו, אני אוהב את המאבקים האלה. גם במפלגת הליכוד יש הרבה מאוד מאבקים פנימיים שאנחנו מכירים ויודעים, וחלקם התפרסמו וחלקם לא. לא כשהיושב ראש הולך יום אחד ככה ויום אחד ככה. בסדר, יש אני שבחל. בעד פלורליזם ו- לא, ודיון בסדר, בתוך המפלגה. בסדר, אבל המפלג. אני אומר... כאשר זה בין חברי כנסת, גנץ לא ממש נקט עמדה, כמו בהרבה דברים אחרים, אבל כאשר אסף זמיר והשרה ינקלביץ' מתקודדים ביניהם על אידיאולוגיה, אני לא בטוח שזה צריך מאוד מאוד להדיג, אבל כן, זה משהו רווח בכל המפלגות. אבל מה שנדמה לי שמה שיערה מנסה להגיד זה שבסופו של דבר אין קו אחיד למפלגה, לא, זה דווקא אין לי בעיה עם זה. מה שאני מנסה להגיד זה שגנץ אכן נתן גיבוי לינקלביץ', עם כל ההכחשות, אני עומדת מאחורי הדברים, הוא אכן נתן לגיבוי בעניין של ההתיישבות הצעירה, וברגע אחד שהופעל עליו לחץ ממה שאני קוראת מדינת תל אביב, הפלג התל אביב בתוך כחול לבן, הוא התקפל ברגע. זו הטענה שלי. בסופו של דבר, האנשים שלוחשים באוזנו של גנץ, הם כן מבינים את החשיבות על הבייס התל אביבי, הבייס השמאלוני יותר, וכן חשוב להם לא לאבד אותו. לגבי ימין הרך, הם חושבים שאפשר באיזשהו בליץ, כמו שהם עשו עם עומר ינקלביץ' ביהודה ושומרון, אפשר עדיין להחזיר, אבל הם בעיקר נשענים על קולות שמאל, וכנראה בגלל זה הוא אמר את זה. מה שכן, הוא אמר בשיחות סגורות, שההתנחלויות כלשונו, הלא חוקיות, הן לא חוקיות נקודה. אז בסופו של דבר, אני לא יודע כמה באמת גיבוי נתן לה בתוך חדרי חדרים. כלפי חוץ, הוא פחות התבטא בעד הדברים האלה, וכמובן אמר שהם גם מחויבים להכיל ריבונות ועוד דברים. אבל גם לפיד עושה את זה, ואני יכול להגיד לך שאפילו מפלגות כמו ישראל ביתנו וימינה מדי פעם קורצות ימינה ושמאלה, וגם מפלגת הליכוד. Okay. הפוליטיקה בשנה וחצי האחרונות, כמו שאמרתי, שחטו כאן הרבה מאוד פרות קדושות, כבר לא מפתיע אמירה. אתה לא יכול להגיד כל כך הרבה שחיתות של פרות קדושות ליד יערי. בדיוק. אני לא אוהב את הדימויים של שחיתות של בעלי חיים. היום מרץ אמרו, סליחה, היום ישראל ביתנו, שני חברי כנסת אמרו בריש גלי, אין לנו בעיה לשבת עם מרץ. אנחנו עוברים, הלל, ברשותך עוברים למבזק. תודה, הלל ביטון רוזן. אנחנו נחזור אחרי המבזק, נשוחח כאן עם חבר הכנסת פינדרוס ועוד דברים, גם רעיון מעניין עם איתן גינזבורג. בקיצור, מבזק, חוזרים. חוזרים עכשיו למשכן הכנסת, שם נמצאות יערה זרד ושרה בק. שלום שוב. שלום, שי. תודה רבה. טוב, אנחנו רוצים עכשיו לראות רעיון מאוד מעניין עם חבר הכנסת איתן גינזבורג, מרכז האופוזיציה, מרכז סיעת כחול לבן, לא האופוזיציה, מרכז... גם האופוזיציה בעצם, לא טעיתי, כן. אנחנו נראה רעיון שערך איתו הלל ביטון רוזן, דברים מעניינים שהוא אמר, ונחזור עם חבר הכנסת פינדרוס. צהריים טובים לכל צופינו היקרים. אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל מספר רגעים לאחר שהצעת החוק לפיזור הכנסת עברה בהצבעת טרומית, ואיתנו נמצא חבר הכנסת איתן גינזבורג. אתה הצבעת ממש עכשיו בעד לפזר את הכנסת, ואתה יושב ראש הסיעה שנמצאת בקואליציה. נכון. אנחנו הקמנו ממשלה עם הליכוד מתוך תקווה שבאמת תהיה פה ממשלת אחדות שנוכל להתמודד עם משבר הקורונה ומשבר הכלכלי. כשהבסיס טוב, טוב, קצת בעיית סאונד ברעיון. מה הוא אמר לך? רגע, קודם כל אני אגיד, לא מרכז סיעת כחול לבן, הוא בקואליציה, בלבל לי קצת. כן, יושב ראש הסיעה. קצת יצא לי מאיזון. קצת האופוזיציה בתוך הקואליציה, בלבל הלאה. כן, לא, יצא לי מאיזון, סליחה עם איתן גינזבורג, הוא מרכז סיעת כחול לבן. יושב ראש הסיעה, אז באמת היה איתו רעיון באמת מעניין, אני מקווה שיתגברו על התקלה שגם הצופים יוכלו לראות את זה. בסופו של דבר, הוא אומר מה שגם גנץ אמר אתמול, קלו כל הקיצים, אנחנו לא יכולים יותר להיות באותה ממשלה.
ביחד עם הליכוד, הם מפרים את ההסכמים, הם לא רוצים להעביר תקציב. וחלק מעניין נוסף שהיה ברעיון, שבאמת ניסינו ככה לאתגר אותו ולשאול אותו, האם יש איזושהי פשרה מול הליכוד, איזשהו מסע ומתן שיכול להתרחש, שכן בסופו של דבר ירצה אותם, לרבות הזמן בו יעבירו את התקציב, לאחר שישראל כץ אתמול בערב כבר פרסם איזשהו מסלול מבחינת זמנים שאפשר להעביר את התקציב. שאגב פורסם מזמן, זה אתה יודע... שפורסם מזמן והם מכירים. כן. בסופו של דבר חשוב להגיד לצופים בבית, כי השיח הפרקטי יותר קצת נעלם. כל הוויכוח בין כחול לבן לבין הליכוד זה חודש. חודש, בדיוק. חודש של העברת התקציב. בואו נגיד, וזה ברור, זה לא שיח פרקטי. כל הסיפור של התקציב זה לא שיח פרקטי, לא מצד הליכוד ולא מצד כחול לבן. כן. זה הכל בסוף הישגים פוליטיים, זה הסיפור. יש פרסם כלכלי. בליכוד מנסים לצמצם את העניין של להגיד, טוב, אז אין תקציב, עדיין המדינה עובדת, עדיין אנחנו מדורגים גבוה, הכל בסדר. אבל ברור שמדינה ללא תקציב היא עובדת פחות טוב, זה ברור. ומצד שני, גם ברור שמשחקי הכוח שכחול לבן הפעילו גם על הליכוד עם מינויים שהיו בנגד, כנגד ההסכמים הקואליציוניים. היה פרשן כלכלי בעבר שהיה אומר שלא יעבדו עליכם. ומה שכרגע קורה זה עובדים על הציבור. אנחנו גם בסופו דבר אזרחים, צריך לסיים. לא, אני איתך. בסופו של דבר, מה שכרגע קורה, אנחנו גם אזרחים לפני שאנחנו עיתונאים ועובדים על הציבור. כן. כי אנחנו רואים כאן שבוע אחר שבוע ויכוחי סרק, איומים על הליכה לבחירות, ואין אפילו ניסיון קטן באמת לגשר על פער יחסית לא מהותי. הלל זה לא פער, זה כל הסיפור, זה הרוטציה, וגנץ חושש. תראה, כשהחבר'ה של גנץ, ליכט וכל החברים שלו ישבו על ההסכמים, הם לא, הם פספסו את עניין התקציב. וכל הסיפור זה הרוטציה. אין רוטציה גם היום. וגנץ מתעקש, הרי אם גנץ היה לו שביב של תקווה שעוד תקרה רוטציה, הוא לא היה מפזר את הכנסת. גם היום נתניהו אומר, גדול עליי, אני מתפטר מתפקידי, אין, גנץ לא יהיה ראש ממשלה. חד משמעי. בסדר? ודבר שני, גם לאחר בחירות, כנראה מישהו שהוא לא נתניהו לא ירכיב את הממשלה. אבל אתה יודע. או שהוא יהיה ראש ממשלת מעבר שוב זמנית. אתה יודע, ביום רביעי... רק לסדר המשפט, אם הדברים האלה ידועים וברורים, אז מה מניע כרגע את שתי המפלגות? אני באמת שואל אותך. טוב, ביום רביעי פרסם שר כץ, הוא הולך להציג את התקציב בפני ראש הממשלה בתחילת השבוע, כפי שזה. הלוח זמנים של ישראל כץ זה לא דבר חדש. פרסם את זה כבר. ואז ראיינתי את אחד משרי כחול לבן, ושאלתי אותו, אמרתי לו, זה עניין של חודש. מה הסיפור על חודש שאתם לוקחים את כל מדינת ישראל בבחירות? ואז הוא אמר, זה לא ככה, הם יעשו ככה וכו'. חבר'ה, זה לא חודש, וזה לא התקציב. זה חודש בתקציב, אבל הם רוצים להתעקש על הרוטציה. וכל מדינת ישראל, וצריכים להבין את זה, כל מדינת ישראל הולכת היום לבחירות בגלל העניין הזה, בגלל התיקים, בגלל... אבל מבחינתם זה הגיוני, כלומר, מבחינתם נתניהו חתם על הסכם. לכל אחד יש היגיון. שבו, בעוד שנה, הוא אמור להעביר את המפתחות ולתת לגנץ... לא, חד וחלק, שתי המפלגות אשמות בסיפור הזה. הלל, אבל אתה יודע, קודם שאלתי גם את אסנת מרק ועם ניר ברקת דיברתי אחרי. בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, המצב לא הולך להשתנות יותר מדי אחרי הבחירות. ממש לא. פחות או יותר הגושים והמפלגות יישארו בגודל שלהם. בסוף, נתניהו יצטרך לעבוד או עם כחול לבן, או מי שזה לא יהיה, כן, עם מפלגות מרכז שמאל, או עם ימינה. אתה רואה סיבה למה הוא לא מצליח לעשות את זה עכשיו? עכשיו אנחנו חוזרים לקרע אחר, לקרע בין ימינה לבין הליכוד, נכון, בין בנט שקד ו... אבל גם איתם זה יכול לעבוד, כלומר, גם עם כחול לבן זה יכול לעבוד. היום שאנחנו רואים סקרי מנדטים שמנבאים 65, 67, 69 לגוש הימין, אין כבר גוש הימין. היום הגוש הנכון לעשות בסקרים לעניות דעתי, זה כן נתניהו, לא נתניהו, כן ביבי, לא ביבי. כי בסופו של דבר, אם בנט ביחד עם גוש הימין לשעבר יגיעו ל-61 פלוס מנדטים, אבל יהיה 61 פלוס מנדטים גם לגוש כזה, ביחד עם מרץ, עם ליברמן, עם מפלגת כחול לבן ועם יש עתיד, כנראה שבנט יעדיף ללכת לאיזשהו מהלך כזה, מאשר לשבת תחת ממשלה עם נתניהו, שבה הוא יהיה שוב שר ביטחון, ונתניהו יהיה ראש ממשלה לעוד 4 שנים. ונתניהו חושש מסיטואציה כזאת. נתניהו חושש מסיטואציה כזאת, אבל הוא מקווה שבסופו של דבר גורמים כמו סמוטריץ' לא יתנו למהלך כזה. אגב, צריך להגיד לסיום, חרדים חזק עם נתניהו, גם הדברים שאומר לך ליצמן, גם הדברים שאתמול אומר דרי בראיון בגלץ, הם הולכים חזק עם נתניהו, דרי אפילו הביע קצת, לא קצת, די ביקורת על בנט.
ביקר את בנט, אמר הוצע לבנט התיקים, אפילו ש"ס הייתה מוותרת על תיק אחד כדי שהוא ייכנס, למרות שהוא 5 מנדטים ואנחנו 9. אוקיי. כלומר, הוא די מערבל את הקלפים שם, וזה מעניין, הם נשארים חזק עם הליכוד ועם נתניהו. יפה. אנחנו עכשיו לפרסומות. פרסומות. ומיד אנחנו חוזרים, אל תלכו לשום מקום. כן, חזרנו. ואיתנו חבר הכנסת יצחק פינדרוס, שלום. שלום וברכה. אתם משדרים בימים האחרונים, הולכים עם נתניהו בכל מקרה, כי מה? למה זה מאוד חשוב? אני אגיד לך, הסתובבתי פה במסדרונות, וחיפשתי מישהו אחר ללכת איתו, מישהו שמחזיק מעל 12 מנדטים, שאפשר לעשות איתו משהו, ולא מצאתי. באמת, אתה. אז מצאתי רק את נתניהו, ואיתו סגרתי. בואו, בנט? בנט. אז אני אמרתי, הקרטיון הראשון שיש לו מעל 12 מנדטים, כמה יש לו? בסדר, אבל בסקרים. אבל בסקרים, כמו שאומרת רגב, הסקרת. אני בדקתי ביועץ המשפטי של הכנסת, ממנדטים בסקרים אי אפשר להצביע במליאה. עכשיו באמת, אם בנט יקבל את ה... את רוצה לומר, אני אגיד לך באמת, ואני אמרתי את זה בדיון על ההצעת אי-אמון, ואת יודעת, מסתובבים אנשים, עיתונאים ופרשנים כל הזמן ושואלים, מה נדבקתם לנתניהו? מה יש לכם עם נתניהו? ותשימי לב, כחול לבן יום אחד כועסים על נתניהו, הדבר הראשון שהם שמים על השולחן זה חוק ההמרה. אחר כך עוד פעם לא הסתדר להם משהו עם נתניהו, רצים לחוק השוויון שבעצם, את יודעת מה, לחרדים זה מציק, זה צריך להציק לכל יהודי במדינת ישראל, תקראו בדברי הסבר. הדברי הסבר אומר בוא נבטל את חוק הלאום, זה מה שזה כתוב בדברי הסבר. וזה הדבר הראשון שכחול לבן עושים כאיתות לנתניהו. תארי לעצמך שימינה שהם באופוזיציה בשביל להביך את הקואליציה היו מגישים את חוק ההמרה. אז זה בדיוק התשובה למה אין פה הרבה אופציות. אתה רואה מה שקורה לבן אדם ברגע שהוא קצת לא במערכת קואליציונית, לאן הוא בורח, לאיפה הוא בורח, ולכן השותפיות היא שותפות טבעית. יש לי, יש לי הרבה, ישראל, יש לי הרבה מה לומר על נתניהו, ויש לי הרבה ביקורת לומר על נתניהו, ואפילו העזתי לומר את זה מדי פעם בערוץ 20 בראיון. אבל יש הבדל בין אדם שאני יכול להיות שותף שלו ויש לי ביקורת עליו, לאדם שהוא מראה שהוא בכלל לא פרטו. הוא לא פרטו. מה יקרה אחרי הבחירות? אנחנו נמצא את עצמנו בדיוק באותו מצב, בעצם? אני חושב שקרו שני דברים. א', אני מאוד מקווה שלא נלך לבחירות. זה אפשרי? כן, כן. אם כחול לבן חפצי חיים וחפצי להישאר בפוליטיקה הישראלית, איך? מה איזה סולם נותנים להם? סולם פשוט מאוד, הם צריכים ליצור סולם לעצמם, איך מתנהגים שותפים. הם לא התנהגו יום אחד בממשלה הזאת כשותפים. אני מזכיר לך מהיום הראשון. אני לא יודע אם אנחנו, כולנו זוכרים. זה לא כמו שאמרת, אבל לפני כמה שבועות. אמרתי את זה גם אצלך. היום הראשון, הסיור של ניסנקורן במשרד המשפטים, אני אגן עליכם ממשפחת ה... אני אגן עליכם. את יודעת, גם אם אתה רוצה לומר את זה, חכה קצת. אתה לא מיד פוגע. מה עוד היה? לא כל הזמן. את יודעת מה? את חוק ההמרה שהם העלו מתי? לא לפני חודש. ביולי. לא לפני חודשיים. לא אחרי מה שהם קוראים כל היום הערבויות. ביולי, ממש בהתחלה. ביולי, חודש וחצי אחרי השבעת הממשלה. אחרי השבעת הממשלה. ככה לא מתנהלים שותפים. לשים רגליים כל פעם, להיכנס לכל מיני דברים שהם לא אמורים להיכנס. אם הם חפצי חיים, שימצאו דרך להיות שותפים, אין שום סיבה בשבשלה הזאת. לשיטתך לא חפצי חיים. עכשיו תגיד לי, אני חושב שהם לא הבינו לאן זה יוביל אותם. אולי היום הם יחכימו להבין, אם לא, אנחנו נלך לבחירות, ומה שיקרה זה שהמחנה, אני לא זוכר מה קוראים לזה היום, שמאל, אנטי ביבי, יש לזה איזה שם, זה תלוי באיזה שעה, אז המחנה הזה היום אין לו אלטרנטיבה מנהיגותית. כן, אבל יכול להתקיים מצב שתקום פה ממשלה, ליברמן, לפיד, איזושהי קונסטלציה של כחול לבן, אם הם יעברו את אחוז החסימה, אני לא יודעת, בנט, זאת אומרת, יכול להיות שאתם תישארו בחוץ. אתה לא תשב עם ליברמן. א', אני אף פעם לא נבהל מלהישאר בחוץ. יהדות התורה בשני העשורים האחרונים היו מעל אחוז גבוה מהזמן הזה בחוץ, ולא קרה שום דבר. חלק מהממשלות קרו גזרות, אבל לא נבהל מלהישאר בחוץ. זה אחד. בניגוד אולי למפלגות אחרות, אנחנו לא מוטרדים מסקרים כל בוקר, כי אנחנו יודעים מי הוא הבסיס המצביעים שלנו, ואנחנו יודעים שהם קיימים, הם קיימים גם עם מקדימים בחירות וגם עם מאחרים בחירות. זה קודם כל.
בסופו של דבר אני לא רואה היום אלטרנטיבה השלטונית למחנה רק לא ביבי. רק תסבירי לי איך יעשו רוטציה בין כחול לבן לפיד. לא, אבל יכול להיות, הרי נתניהו מודאג מזה, שיהיה כמו שהרומרת. יש חלק מהסקרים שמדברים על כך שליברמן, בנט ולפיד, ושוב, כחול לבן עם באיזושהי קונסטלציה הם יהיו, יכולים להרכיב ממשלה בלי נתניהו. אני חושב שהתברר, וכפי שאמרתי, רק מהיום, מה כחול לבן שמו על השולחן ביום שלא מצא חן ביניהם. אם ימינה מרגישים בנוח עם זה, קשה לי לראות את זה קורה, מרגישים בנוח. הדבר הראשון שהם שמו על השולחן, זה, אני מזכיר לחוק ההמרה אז, והיום את הנושא של השוויון. שני הדברים שימינה די לא ירגישו שם בנוח. אתה רואה קונסטלציה שימינה יושבת בתוך גוש הימין שוב? אני רואה את ימינה לא יושבת בתור גוש הימין, אני רואה אותה כחלק מגוש הימין, לכן אמרתי, אני לא מכיר בסוג בחנאות של רק לא ביבי. יש ימין במדינת ישראל, ימין מסורתי, ימין דתי, ימין עם ערכים יהודיים, ימין כן, כמדינת ישראל, כמדינה יהודית. הגוש הזה קיים, אם הייתה בעיה פוליטית כזו או אחרת, שלצערי ימינה לא חלק מהממשלה, אז היא תצטרך להיות לפי הסקרים הולכים, אם הם יתממשו חלק מהממשלה. אתם עבדתם מאוד קשה בבחירות הקודמות כדי לקבל גם קולות מהציבור הציוני דתי. זה יקרה גם הפעם? השאלה, אנחנו עבדנו שלא יאבדו קולות. אני, הקמפיין היה שלא יאבדו קולות. הסיטואציה שהייתה בציונות הדתית, לא כולם הרגישו בנוח עם הרכב של הרשימה של ימינה מצד אחד. מצד שני לא הייתה לאלטרנטיבה. והצענו לאנשים האלה אלטרנטיבה. אנחנו לא מנסים לגנוב קולות בתוך גוש הימין אחד מהשני. גם הקמפיין שהיה לנו אז היה ממוקד לאותם אלה שלא מרגישים בנוח עם ההרכב של ימינה. אנחנו נשמור עליכם באמת, אני מזכיר לך, מי שהתמודד אז היה איתמר בן גביר עם סיכוי מאוד מאוד גבוה לעבור את אחוז החסימה לפי חלק מהסקרים, אבל החלק שהיה לנו בסקרים היה שהוא לא עובר כנראה, ורוב הקולות האלה היו קולות בעצם שלא היה להם לאן לברוח, ולקולות האלה פנינו בשביל לא לאבד את הרוב שאכפת לו בישראל כמדינה יהודית ומסורתית. כן. תגיד, מה קורה אם עכשיו ניסנקורן מביא לממשלה, אתה אמנם לא חבר ממשלה, עוד בעתיד אולי בעזרת השם, אבל מה קורה אם ניסנקורן מביא לממשלה? אני מרגיע אותך, דגל התורה לא יושבת מסביב שולחן הממשלה, באופן עקרוני כל השם. סגן שר אתה יכול להיות? סגן שר יכול להיות, אבל תני לי ליהנות בכסף. סגן השר לעתיד תנוס. מה יהיה כשיביא ניסנקורן מינוי פרקליט המדינה לממשלה? אתה יודע, מנדלבליט כבר חתם. מבחינתו אפשר לצאת לדרך. בואי, את יודעת, זה מראה בדיוק על ההתנהלות שלהם. כולנו יודעים, אני חושב. כל עם ישראל היום יודע שזה מינוי שלא יעבור, וגם בגץ לא יגן עליו. זאת אומרת, הם אכלו גם את הדגים המסריחים וגם אפו מאיר. הבג"ץ בשנים האחרות מנסה לפחות לראות כליברלי. יהיה לו קשה מאוד להגן על המינוי הזה. בגלל האמירות שלו? התבטאויות, כן, בגלל ההתבטאויות. אוקיי. בגלל הצורת הזה. ייפול מועמד אחד, יבוא מועמד אחר, מומי למברגר. ואת מדברת על מתי, על אחרי שאנחנו נלך לבחירות, ואז יביאו את המינוי, או לפני. אז עוד הפעם אני אומר. הכל יכול להיות. אם אנחנו, אם אנחנו חוזרים למצב שאמרתי קודם, שהוא מצב שעוד יכול לקרות, אני לא מיואש, שכחול לבן יבינו שהם עובדים בשותפות, וזה חלק מהדברים שעובדים בשותפות, ומגיעים להסכמה. מגיעים להסכמה על מינוי פרקליט מדינה, כן? מגיעים גם להסכמה על מינוי מפכ"ל, מגיעים להסכמה במינויים הבכירים. ועובדים יחד כשותפים, ויש דרך איך שותפים עובדים, ולמשל מביאים את חוק הגיוס שהיה אמור לבוא לפני חצי שנה ולא הגיע עד היום, כשגנץ כל הזמן מנפנף באי כיבוד הסכמים, הוא עוד לא קיבל את ההסכם הראשון כמעט שהיה בינו למפלגות החרדיות. אז כשכל זה יקרה, אז גם הנושא של פרקליט המדינה יבוא בצורה קצת יותר מתורבטת מאשר הצורה כן. הזאת של ה... שאני לא יודע על מה ניסנקורן כל כך יכול להתגאות במה שהוא הביא. תגיד, בכל זאת ועדת איתור. כן. מה חשבת על סיכול המינוי של אפי איתם ליושב ראש יד ושם, אפרופו מינויים? אני חושב שאפי איתם איש ראוי ואיש עם הרבה זכויות. אז למה כל כך נלחמים בו? מהציבור שלנו נלחמים בו, ממש לא. לא, מהציבור מאוד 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 ברור. יש פה שתי מדינות במדינת ישראל. בסדר, יש את מדינת תל אביב, שהיא מתנהלת באיזשהו מקום בצורה מסוימת, ויש את מדינת, מה שאני קורא, מדינת ירושלים, כי ירושלמי גאה, אבל זה גם בו אפשר עוד כמה ערים לצרף למדינה הזאת, שהיא מדינה אחרת. ואיפה איתה, מה לעשות? לא מייצג את מדינת תל אביב, וזה מאוד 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 לצנינים בעיני הרבה אנשים. לפי ההגדרה שלך, אני כפר סבאית, אני מתלבטת איפה אני לפי ההגדרה הזאת, זה קצת מדאיג אותי ההגדרה.
הזאת? כל מי שלא, גם בתל אביב דרך אגב, אני לא רוצה להעליב, יש גם בתל אביב דתיים ומסורתיים. יש יומה של הלב, אתה אומר. יש דתיים ומסורתיים. תגיד, אתה מודאג, אתה יודע, היום צריך לומר את זה ולחזור על זה שהחברה החרדית היום נתוני התחלואה נמוכים בהרבה, וצריך לחזור על זה שוב, כי משום מה מעלים עם את זה. אתה מודאג מכך שניצא לבחירות בתקופת קורונה ובעצם יהיה מאוד מאוד קשה לנהל את ההנחיות, להוריד הנחיות לציבור? תראי, אין ספק שהמצב שמדינת ישראל נמצאת בו, הדבר האחרון שהיא צריכה מבחינה כלכלית, מבחינת התנהלות המדינה, מכל הבחינות האלה, הן בחירות. ולכן הצבענו נגד היום. זאת הסיבה שהצבענו נגד. על אף הבעיות שלנו בהתנהלות הממשלתית. אבל הצבענו נגד בדיוק בגלל הסיבה הזאת. לצאת לקורונה זה לא רק הנושא של הידבקות, זה גם הנושא איך המדינה מתנהלת, זה גם הנושא איך מקבלים החלטות בקבינט הקורונה, על מי מסתכלים, כמה לחץ עושים באותו זמן גופים כאלה ואחרים כלכליים, כמה זמן עושים ציבורים כאלה ואחרים. אין ספק שזה לא הדבר הנכון למדינת ישראל. אבל לצערנו הרב... זה יכול להיות ברור שיהיה לזה השלכות. החלטות פוליטיות, יש להם השלכות. כן, אתה יודע, כי צריך הנהגה חזקה בתקופה כזאת פוליטית מורכבת, באמת להגיד לציבור תעשו והציבור יעשה, ולא כל פעם יגידו זה פוליטי וזה פוליטי. אז אני חוזר שוב, כשאת מדברת על הנהגה חזקה, הסתובבתי פה בבניין ולא מצאתי הרבה. לא מצאת כלום, יש לפיד. נו, אוקיי, אתה אין לך אוזנייה, אבל אנחנו רוצים... איש נחמד, תל אביב היא נחמד אפילו, הייתי אומר, ומייצגת מדינת תל אביב ועוד בכבוד, אבל... נחמד? לא, איש נחמד, איש גם משעשע לפעמים, וזהו. תוציאו לנו כותרת, יאיר לפיד איש נחמד, זה אומר יצחק פינדרוס. אתה רוצה לשמוע איתנו את ניצן הורוביץ, דברים שהוא אומר היום במליאה? נגיד לך באוזנייה, או בנט, בנט קודם. הנה, בוא נשמע את בנט. הממשלה הזאת לקחה את אומת הסטארט-אפ והפכה את האומה לאומת המריבות. לקחה את אומת החדשנות והפכה לאומת הסגרים. לקחה את אומת היזמות והובילה לשיא עולמי חדש. כן, ממשלת ישראל יכולה להתגאות מספר אחד בעולם בבחירות. בבחירות, במריבות. זאת האומה שלנו, זה עם ישראל. ואני פונה גם לראש האופוזיציה, יש מכנה משותף גדול מאוד בין לפיד לנתניהו. שניהם עוסקים בפוליטיקה יומם וליל, שניהם עוסקים בהפצת שנאה, שנאה לחרדים, שנאה לערבים, שנאה למתיישבים. כן, מי שגר ביצהר הוא גם בן אדם. הוא גם בן אדם. כן, גם החרדים. טוב, הוא יוצא נגד שנאה לחרדים. במשפט, כן, אנחנו חייבים לסיים. גם אני נגד שנאה לחרדים. כן, כולנו נגד שנאה לחרדים. אבל זאת לא אלטרנטיבה. הייתה ביקורת עליו, שהוא דווקא דיבר קצת אחרת, קצת תקף. בסדר, גם הייתה ביקורת על נתניהו, כשהוא דיבר משהו על החרדים, גם הייתה ביקורת עליו. ברור שבעת משבר כל אחד יוצר את הכותרות שלו. באותו זמן, אנחנו מדברים, כמי שאמרתי, על מפלגה עם 33-34 מנדטים, שנמצאת יחד איתנו ב-54 מנדטים, כמו שראינו היום בהצבעה. אני לא רואה כרגע, גם אם הסקרים מתממשים, שמחר בבוקר נפתלי בנט, שזה עומד על הפרק. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, עדות התורה, תודה רבה שהייתי איתנו. תודה. מאוד מענות, תהנו. תודה. מאוד בא להם לחטט את רגליהם, לקצץ את רגליהם. זמן כנסת להיום אנחנו סיימנו, נחזור בשבוע הבא. נכון. אחרינו עודד מנשה, ועוד יהיה המון עדכונים היום בערוץ 20, תישארו איתנו, עוד הולך להיות ערב פוליטי מעניין ב-8 הצהרת ראש הממשלה. יהיה מעניין, תודה שהייתם איתנו, שיהיה ערב טוב, להתראות.